היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. לפני הכל, אני רוצה לומר תודה לכל האנשים כל כך נחמדים שכתבו ושאלו ואמרו מה שלומך ואנחנו איתכם. אז אני בסדר, המשפחה שלי והאהובים שלי בסדר. תודה רבה לכולם. זה ימים לא קלים, ואני באמת שולחת אהבה לכל האנשים בישראל, באיראן, בלבנון, בדובאי, וכל המקומות עכשיו שכולם במלחמה, ומתפללים לשלום, ושנצליח לצאת מהסיוט, this nightmare, מהסיוט הזה, בעזרת השם, בקרוב. אז אנחנו נדבר היום על חג הפורים, על הסיפור של מגילת אסתר, The Scroll of Esther. זה סיפור מאוד רלוונטי שמדבר על כוח, power, על כוח שאין לו גבול, has no limit, ואיך אפשר להתמודד, to cope, איך אפשר להתמודד עם כוח כזה, ומה עושים. אז הסיפור מתחיל בפרס, פרז'ה, שזה איראן של היום, שאז היא הייתה אימפריה עולמית. המלך אחשוורוש הוא מלך של 127 מדינות, אוקיי? אימפריה ממש גדולה. והסיפור מתחיל במסיבה. וזאת לא מסיבה של יום אחד, וגם לא מסיבה של יומיים, זאת מסיבה של 180 ימים, אוקיי? המלך עושה מסיבה לכל האנשים שקרובים לו, והוא מראה לכולם כמה הוא עשיר, זה כתוב ממש, כמה הוא עשיר וכמה כבוד יש לו. ואז אחרי 180 ימים המסיבה מסתיימת, is finished, המסיבה מסתיימת, ואז הוא עושה עוד מסיבה, אוקיי? זאת מסיבה רק של שבוע, מסיבה קטנה, והיא מסיבה בשביל כל האנשים שגרים בשושן. שושן זה עיר הבירה, the capital city, וזאת מסיבה משוגעת, אוקיי? יש יין on the house, יין בשביל כולם, יש דברים יקרים, והכל מאוד מאוד מוגזם, מאוד over the top. ועכשיו מתחילה הדרמה. אחרי 187 ימים של מסיבות, המלך שיכור, is drunk, המלך שיכור, והוא רוצה שכל העולם יראה עוד משהו ששייך לו, that belongs to him, לא רק את כל הכסף, לא רק את כל הכבוד, the honor, אבל גם את האישה היפה שלו, את ושתי. הוא רוצה שכולם יראו כמה היא יפה. אבל ושתי אומרת לא, היא לא רוצה לבוא. והמלך כועס מאוד מאוד מאוד. ואז קורה משהו שהוא כמעט קומי, אבל גם טרגי, והוא כל כך מעניין, כי המגילה, the scroll, מספרת לנו ממש מאחורי הקלעים, behind the scenes, איך כוח, power, איך כוח עובד. אז המלך כועס מאוד מאוד, והוא קורא לשבע חכמים גדולים שקרובים אליו, 7 אנשים שמאוד קרובים אליו, והוא שואל אותם, מה לעשות? ואחד החכמים, שהשם שלו זה ממוכן, הוא אומר משהו מאוד מאוד מעניין. הוא אומר, אתה חושב שוושתי פגעה בך, that Vashti hurt your feelings or harmed you. אתה חושב שוושתי פגעה בך, אבל זה לא נכון. היא לא רק פגעה בך, היא פגעה, she hurt בכולנו, בכל הגברים, all the men. כי עכשיו כל הנשים, ככה הוא אומר, בלי להתבייש, no shame, כל הנשים הם יחשבו שהן יכולות לעשות מה שהן רוצות, אוקיי? הן יחשבו שהן יכולות לא להקשיב לבעלים, to their husbands, לבעלים שלהם. אז מה המסקנה? What is the conclusion? צריך להרוג את ושתי, to kill ושתי, להרוג את ושתי ולהביא מלכה חדשה. ואז כל הנשים בכל האימפריה יכבדו, will respect, יכבדו את הבעלים שלהם.
אוקיי, המלך חושב שזה רעיון מאוד מאוד יפה, והוא שולח ספרים לכל העולם, commands לכל העולם, ל-127 מדינות, והוא אומר, כולם צריכים לדעת שהגברים, the men, הם צריכים לשלוט to control, הם צריכים לשלוט בבית. וזה כל כך מעניין, כי אני לא יודעת אם יש עוד טקסט כזה, עוד טקסט כל כך ישן, שהגברים יושבים ומדברים על אוי, מה יקרה, what's gonna happen, אם פתאום כל הנשים יפסיקו להקשיב לנו ויעשו מה שהן רוצות. אז אני חושבת שזה מאוד מעניין, וכבר מיד בהתחלה אנחנו רואים את הסטינג של הרעים, the bad one, הכסף והמסיבות והיין ואנשים שמוכנים להרוג, they're ready, willing to kill, בשביל לשמור על הכוח שלהם. ויש פה משהו גם מאוד מאוד פתטי, כי יש להם כל כך הרבה כוח, אבל הם גם כל כך חלשים, weak. אז אחרי הדרמה הזאת, הסיפור נהיה עוד יותר אפל. אפל זה dark, אוקיי? אז אחרי הדרמה הזאת, הסיפור נהיה יותר אפל. אחשוורוש הוא נרגע, he calms down, הוא נרגע, ואולי גם היין קצת יורד, והוא זוכר את הכל. הוא זוכר את ושתי, הוא זוכר את כל מה שקרה, והוא לא יודע מה לעשות, והמשרתים, his servants, המשרתים שלו אומרים, אוקיי, יש לנו רעיון. אנחנו נביא אליך, we will bring to you, מכל העולם נערות. נערות זה כמו teenagers, בסדר? בכל מדינה יהיו, או young women, בסדר? בכל מדינה יהיו אנשים מיוחדים שיחפשו נערות יפות. הם לא אומרים בדיוק איזה גיל, what age, אבל נערות בתולות, virgins ויפות, והם יביאו אותם אליך, ואתה תבחר, you will choose מלכה חדשה. וזה מה שהם עושים. הם מביאים בנות מכל העולם. זה ממש משוגע, זה מרגיש מאוד מאוד רלוונטי היום. הסיפור הזה, והם שמים אותם בבית שנה שלמה עם שמן, אויל, שמן ובוסם, fragrance, איך אומרים? perfumes, אז שמנים ובשמים שנה שלמה, אוקיי? ואחרי שנה הנערה, the young lady, young woman, הנערה הולכת ללילה אל המלך, ובבוקר היא חוזרת לבית, והמלך מחליט אם הוא רוצה לראות אותה שוב או לא. זה ממש מגעיל, it's disgusting. בשושן, בעיר הבירה, in the capital city, יש נערה צעירה שקוראים לה הדסה או אסתר. בסדר? ולנערה הזאת אין הורים, she has no parents, אין הורים, ההורים שלה מתו. אז בן דוד שלה, הוא מרדכי, הוא לקח אותה לבית שלו, והוא מגדל אותה, he raises her, הוא מגדל אותה כמו אבא. המשפחה של מרדכי היא הייתה מירושלים, אבל הם הוגלו, they were deported or exiled, על ידי נבוכדנצר, המלך של בבל, וכבר כמה דורות, generation, הם חיים בגלות in the diaspora בשושן. ואסתר מאוד מאוד יפה, ויום אחד לוקחים גם אותה אל הבית הזה של כל הנערות. ומרדכי אומר לה משהו אחד. הוא אומר, אסתר, אל תספרי שאת יהודייה, בסדר? אל תספרי. ויש שם בנות מכל העולם, אבל היא לא מספרת על העם שלה. ומיד האיש שאחראי, that is responsible, האיש שאחראי על כל הבנות, הוא מאוד מאוד אוהב את אסתר, והוא נותן לה את כל הבשמים, את כל השמנים, והוא נותן לה 7 נערות, 7 young women, שיעזרו לה, she has like servants או משהו כזה. וכל יום מרדכי הולך ליד הארמון, ארמון זה castle, ליד הארמון של המלך, כל יום, והוא דואג, he's worried, הוא דואג והוא רוצה לדעת מה שלומה, איך אסתר, מה קורה איתה.
ואז מגיע היום, וזה הזמן של אסתר ללכת אל המלך. ושואלים אותה, מה את רוצה ללבוש? איזה בשמים? What fragrance? perfume? והיא לא רוצה כלום, היא לוקחת מה שהם נותנים לה. וכל מי שרואה את אסתר אוהב אותה. במגילה, in the scroll, במגילה כתוב שהיא נושאת חן. She's very likable. ובאמת גם המלך הוא אוהב אותה יותר מכל הבנות, והוא מחליט שהיא תהיה המלכה החדשה שלו. ומה המלך עושה? עושה מסיבה גדולה, אוקיי? ומרדכי יושב כל יום בשער, in the gate, בשער של הארמון, in the gate of the castle, כל יום הוא יושב שם. ויום אחד הוא שומע שני עובדים של המלך, והם מדברים והם אומרים שהם רוצים להרוג, to kill, להרוג את המלך. אז מרדכי מספר את זה לאסתר המלכה, והיא מספרת את זה למלך, ואז הם בודקים, they check, וזה באמת נכון, ואז הורגים אותם, they kill them, תולים אותם על עץ, they hang them on a pole, שזה היה משהו שהיו עושים הרבה, אנחנו נראה. אז אנחנו כבר מבינים מי זה אחשוורוש, המלך. אנחנו מתחילים להכיר את אסתר. אנחנו לא יודעים הרבה על אסתר. היא מאוד יפה. כולם אוהבים אותה, אבל אנחנו לא יודעים הרבה על דברים שהיא עושה. בינתיים היא מאוד פסיבית. לקחו אותה מהבית, she was taken from our home, לקחו אותה מהבית, שמו אותה עם הבנות, היא לא מספרת, לקחו אותה אל המלך, היא לא רוצה כלום, פתאום בום, היא מלכה. ואנחנו גם מתחילים להבין מי זה מרדכי וכמה הוא נאמן, loyal, כמה הוא נאמן לאסתר, ואיך מהיום שלקחו אותה, כל יום הוא יושב בשער של הארמון, in the gate of the castle. ועכשיו אנחנו מכירים מישהו חדש בסיפור, וזה המן. המן הוא האדם הכי חשוב באימפריה אחרי המלך. הוא יותר חשוב מכל השרים, מכל הרויאלטי. וכל פעם שהוא הולך ברחוב, כולם משתחווים, they all bow down, בסדר? כולם משתחווים, וזה המלך. המלך אמר שכל פעם שרואים את המן, צריך להשתחוות. אז כולם משתחווים, אבל מישהו אחד לא משתחווה. מי? מרדכי. למה? ביהדות, in Judaism, אסור להשתחוות לאדם. אז כל יום, כל העבדים, all the slaves, אומרים לו, אתה צריך להשתחוות, you need to bow down, למה אתה לא משתחווה, מה קורה? אבל הוא לא משתחווה, והוא אומר, אני יהודי. ואז הם מספרים להמן שמרדכי היהודי לא משתחווה, והמן מאוד מאוד כועס. גם פה אנחנו רואים את הפתטיות, the patheticness, את הפתטיות של הכבוד, of honor. יש לו את כל הכבוד בעולם, אבל מישהו אחד לא משתחווה, וזה הורג אותו, הוא לא יכול. אז המן אומר, אוקיי, מה אני אעשה? אני יכול להרוג את מרדכי, אבל זה לא בכבוד שלי, אני אהרוג את מרדכי. אני חושב יותר מכובד, more respectful, זה להרוג את כל היהודים, את כל העם של מרדכי. אז הוא מטיל פור. פור זה lot, so it's like a random draw, אוקיי? מתי להרוג את כל היהודים. והפור יוצא בחודש אדר, שזה בערך מרץ, אוקיי? וזה מאוד מעניין שהשם של החג זה פורים, lot. כל הסיפור וכל הדרמה זה השם של החג. ואני חושבת שאולי זה בגלל שבאמת כוח, power, זה דבר כל כך רנדומלי וכל כך שרירותי, arbitrary, כל כך רנדומלי וכל כך שרירותי. למה מישהו אחד יכול להרוג עם שלם?
למה מישהו אחד יכול לקחת נערות, young women, מהבית שלהם? למה מלך נבוכדנצר יכול להגלות to deport or to exile אנשים? כוח זה דבר מאוד רנדומלי, בלי סיבה, no reason, ובלי הצדקה, no justification. אז זה השם של החג פורים, the lot, it's arbitrary. אז המן הולך אל המלך אחשוורוש והוא אומר, יש עם, there is a nation, יש עם אחד שהוא מפוזר, he is scattered, שהוא מפוזר ומפורד בין העמים. אני חושבת שזה כל כך טרגי, כי זה היה כבר אז, לפני 2500 שנה, העם היהודי מפוזר ומפורד. והוא אומר, הם אחרים, they are others, ממש זה מה שהוא אומר. הדת שלהם, their religion, הדת שלהם אחרת. הם לא עושים את מה שאתה אומר, וצריך להרוג אותם. You need to kill them. וגם הוא אומר, אני אתן לך הרבה מאוד כסף. אז אחשוורוש אומר, אוקיי, זה רעיון טוב, יאללה, למה לא? והוא שולח ספרים, עוד פעם, like notes, ל-127 מדינות, שכולם ידעו שבחודש אדר, זה היה עוד 11 חודשים, another 11 month, עוד 11 חודשים, בחודש אדר הורגים את כל היהודים, וזה ממש כתוב שם, את התינוקות, את הזקנים, the old people, את הנערים, the young people, את הנשים, את כולם. והוא מוריד את הטבעת, his ring, והוא חותם, he seals it. והמלך והמן יושבים לשתות, they sit to drink בטח, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי שומע על כל מה שקורה. והוא מתחיל לבכות, והוא לובש שק ואפר, sackcloth and ashes, והוא הולך קרוב לארמון, to the castle, אבל לא ממש בארמון, כי אם אתה לובש שק ואפר, sackcloth and ashes, אתה לא יכול ממש לבוא לשער, to the gate של הארמון. ובכל עיר ובכל מדינה, היהודים מקבלים את החדשות, וכולם מתחילים לבכות, וללבוש שק ואפר, ולצום, וכולם מתאבלים, they're all mourning. והבנות שעוזרות למלכה, הן באות והן מספרות לה, את יודעת שמרדכי לובש שק ואפר? והיא לא יודעת למה, היא ממש נבהלת, she panics. היא בארמון, she's in the castle, והם שם לא יודעים כלום על מה שקורה בחוץ. והיא שולחת בגדים למרדכי, clothes, היא שולחת בגדים למרדכי, והוא לא רוצה ללבוש אותם. אז היא קוראת למישהו, והיא אומרת, לך תדבר עם מרדכי. כנראה שהיא לא יכולה לצאת ולדבר איתו. אז היא שולחת מישהו שישאל את מרדכי, למה אתה לובש שק ואפר, ashes and sack? מה קרה? ומרדכי מספר לאיש, האיש הזה קוראים לו התח, מרדכי מספר להתח את כל מה שקרה, והוא מבקש תספר לאסתר ותגיד לה שהיא צריכה להיפגש עם המלך ולבכות ולהתחנן and to beg ולבקש רחמים, mercy על העם שלה. אסתר היא שומעת את כל זה, והיא אומרת להתח, אוקיי, תגיד למרדכי שאני לא יכולה ללכת אל המלך, אני לא יכולה, כולם יודעים שהמלך צריך להזמין אותי, המלך צריך להזמין אותי, he needs to invite me, אסור, it's prohibited, אסור ללכת אל המלך בלי הזמנה, ומי שבא בלי הזמנה אל המלך, הורגים אותו, he's killed automatically. יש אולי אם המלך מושיט את השרביט, שרביט זה wand, מושיט את שרביט הזהב, the golden wand, אז אולי לא הורגים אותו. אבל אני כבר 30 יום, כבר חודש שלם, המלך לא קרא לי. זה מאוד מאוד מסוכן. אז מרדכי עונה לאסתר, וזה מאוד מאוד מפורסם, very well known. הוא אומר, אסתר,
אל תחשבי שכל היהודים ימותו ורק את תחיי, אוקיי? אל תחשבי שכולם ימותו ורק את תהיי בסדר. כי אם החרש תחרישי, if you will be silent, אם החרש תחרישי בעת הזאת, in this time, if you will be silent in this time, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. Salvation will come to the Jews from a different place. אבל את ובית אביך, you and your father's house, את ובית אביך תאבדו. You'll be lost, okay? You'll be lost, you'll perish. ומי יודע, הוא אומר, אולי בגלל זה את נהיית, את נהיית מלכה. ומה שמאוד מאוד מעניין זה שמרדכי לא אומר, Oh, Esther, you are our only hope, בסדר? הוא לא אומר, את התקווה היחידה. לא, הוא אומר לה משהו אחר. הוא אומר, אסתר, אל תהיי אנוכית, don't be selfish, אוקיי? אל תחשבי, כולם ימותו, אבל אני אשרוד, I will survive. כי זה לא לשרוד, it's not to survive. היהודים הם יהיו בסדר. אבל אם את עושה את ההחלטה הזאת, גם את וגם הבית שלך יאבדו. You'll be lost forever. You will perish. כי אם את מחליטה לא לעזור ליהודים, זהו. את אבודה, you're lost. את מלכה בבית של אחשוורוש, את שכחת את העם שלך, את שכחת את הבית שלך, את הבית של אבא שלך, זה הסוף. ומה שמאוד מאוד מעניין זה שמרדכי אומר, אם החרש תחרישי, if you'll be silent at this time. כי עד עכשיו אסתר הייתה מאוד מאוד פסיבית, ואנחנו גם יודעים שהוא אמר לה לא לדבר, לא לספר על העם, להיות בפרופיל נמוך, low profile, בפרופיל נמוך, אבל עכשיו הוא אומר לה, אסתר, את לא יכולה להמשיך לשתוק. You can't continue on being silent. את לא יכולה להמשיך לשתוק. את צריכה להבין שגם לך יש כוח, ואת צריכה להשתמש בכוח הזה, לא בשביל כבוד, honor, לא בשביל יין או כסף, בשביל להציל חיים, to save life, להציל את העם שלך. ואם את לא מבינה את זה, גם את וגם הבית של אבא שלך תאבדו. You'll be lost. ומי יודע, אולי בגלל זה את מלכה. ואסתר, היא שומעת את הדברים האלו, והיא אומרת למרדכי, אוקיי, מרדכי, לך תיקח את כל היהודים בשושן, ותצומו, you guys should fast, תצומו עליי, fast for me. סליחה. תצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, אוקיי? וגם אני והנערות and my girls, גם אני אצום, I also will fast. וככה אני אבוא אל המלך בלי הזמנה, ואז היא אומרת, כאשר עבדתי. If I'm lost, I'm lost. אז אסתר היא מוצאת את הכוח שלה, היא מוצאת את הקול שלה. זה הפעם הראשונה בסיפור ואולי בחיים שלה שהיא אקטיבית והיא לא פסיבית. והכוח שלה הוא לא שליטה, control, הוא לא כסף, הוא לא כבוד, הכוח שלה הוא אחריות, responsibility. הכוח שלה הוא הקרבה עצמית, self-sacrifice. היא לא משתמשת בכוח נשי, feminine power, כוח נשי. היא צמה, she fast 3 ימים, היא חלשה, היא עייפה, והיא אומרת, כאשר עבדתי. If I perish. אולי אני אמות, maybe I will die, אבל אני בוחרת לנסות להציל חיים. ואז המגילה, the scroll, the story, המגילה אומרת משהו מאוד מאוד מעניין. שמרדכי עובר והוא עושה ככל אשר ציוותה עליו אסתר. Everything that Esther commanded him, מרדכי did.
וזה מאוד מעניין כי זה מזכיר מאוד את מה שהשם אומר לאברהם. הוא אומר, כל מה ששרה אומרת, אתה צריך לשמוע מה שהיא אומרת. ואני חושבת שיש פה ממש קונטרס, אוקיי? מצד אחד, on one hand, יש את האנשים הרעים, את אחשוורוש, את המן, שמפחדים כל כך מה יקרה אם הנשים יעשו מה שהן רוצות. אוי! והם הורגים את ושתי בשביל לשמור על הכוח שלהם to keep their power. ומהצד השני, מרדכי שאומר לאסתר, אל תשתקי, don't be silent. ואז כשהיא נהיית אקטיבית, הוא עושה את כל מה שהיא מצווה, everything that she commands, כי זה לא תחרות, it's not a competition, זה לא תחרות מי יותר חזק, אנחנו עובדים ביחד, באחריות, in responsibility, באחריות בשביל להציל את העם, to save the nation. אחרי 3 ימים, אחרי הצום, אסתר לובשת מלכות, she dresses up in royal robes, והיא הולכת אל המלך ועומדת בחצר in the courtyard, ועומדת מול המלך, והמלך אוהב את אסתר, והוא מוציא את השרביט, the wand, את שרביט הזהב, והיא באה ונוגעת, and touches, ונוגעת בראש של השרביט. והוא אומר, אסתר, מה את רוצה? מה את מבקשת? אני אתן לך עד חצי מהמלכות שלי, half of my kingdom, up to half of my kingdom, אוקיי? עד חצי מהמלכות שלי. והיא אומרת, המלך, אם זה בסדר, בבקשה, אתה יכול לבוא עם המן למסיבה שאני עושה היום? אוקיי, אז המלך קורא להמן, והם עושים מסיבה, והם שותים יין, הם מאוד מאוד אוהבים לשתות שם. ואז המלך שואל, אוקיי, אסתר, נו, תספרי לי, מה את רוצה? והיא אומרת, אוקיי, אולי מחר תבואו שוב, again, אתה והמן למסיבה שלי מחר, ומחר אני אספר לך מה אני רוצה. והמן כל כך שמח. הוא יוצא והוא חושב, וואו, אני בגג העולם, the top of the world, אני בגג העולם. והוא הולך ככה, הולך על עננים, walking on clouds, ואז הוא רואה את מרדכי היהודי שלא משתחווה, is not bowing down, והוא כועס וכועס. He's so mad, והוא קורא לאשתו, his wife, ולכל החברים והאהובים שלו, והוא אומר, יש לי חיים כל כך טובים, אני כל כך עשיר, עם כל כך הרבה כבוד, respect, וכל כך הרבה בנים, ואפילו המלכה, אסתר, היא רוצה רק אותי, לראות אותי עם המלך, אבל כל זה לא שווה לי. It's not worth it to me. All this is null. זה לא שווה לי כשאני רואה שמרדכי היהודי שם, בשער המלך החצוף הזה, this חוצפניק. וזה מדהים איך המגילה היא מראה את הפתטיות, the patheticness, את הפתטיות ואת האימפולסיביות ואת החולשה, the weakness של האדם הזה, שהוא האדם אולי כמעט הכי חזק בכל העולם. הוא כבר אמר להרוג את כל היהודים, אבל עכשיו עד שזה יקרה, until it happens, עד שזה יקרה, בינתיים, in the meantime, כשהוא רואה את מרדכי, זה כל כך קשה לו, הוא לא יכול, שום דבר לא שווה, nothing seems worth it. איזה תינוק, ואשתו זרש וכל החברים הם אומרים, יש לנו רעיון, אתה תבנה עץ גדול מאוד, a very large pole, אוקיי? בערך 50 אמה, 50 אמה זה 25 מטר, אוקיי? אז מאוד מאוד גדול. ותגיד למלך לתלות is to hang, אוקיי? לתלות את מרדכי, ואחרי שתגיד את זה למלך, אתה כבר תדע שהם יתלו, they will hang מרדכי, ותוכל ללכת למסיבה של אסתר ותהיה שמח.
והמן חושב שזה רעיון ממש ממש טוב, והוא אומר לאנשים לבנות את העץ. בלילה המלך לא יכול לישון. אולי הוא חושב על אסתר והבקשות המוזרות שלה, אנחנו לא יודעים. אבל הוא לא יכול לישון, והוא מבקש מהמשרתים, from the servants, מהמשרתים, לקרוא לו מספר הזיכרונות, like a memory book, or like a journal, או משהו כזה. והם קוראים לו את הסיפור, שמרדכי הציל, המרדכי הציל את המלך, כי הוא סיפר שיש 2 עובדים שרוצים להרוג את המלך, והמלך אומר, וואו, מעניין. מרדכי, הוא קיבל פרס? He got any honor for this, a prize? והם אומרים, לא. ובדיוק בזמן שהוא מדבר על זה עם המשרתים, with the servants, בדיוק אז המן בא לחצר, אוקיי? To the courtyard. והוא רוצה לבקש מהמלך לתלות את מרדכי, to hang מרדכי. אז המלך אומר, מי זה שם? והמשרתים אומרים, זה המן, והמלך אומר, אוקיי, תכניסו אותו. וזה מעניין שהמן יכול לבוא, כי הוא באמת מאוד מאוד חשוב. אז המן נכנס, והמלך אומר, המן, יש לי שאלה. יש לי מישהו שאני ממש ממש רוצה לכבד, to honor. יש לי מישהו שאני מאוד רוצה לכבד. מה אתה חושב שצריך לעשות? מה הדרך הכי טובה לכבד מישהו? והמן הוא חושב לעצמו, ככה זה כתוב ממש בסיפור, הוא חושב לעצמו, אוקיי, הוא כל כך נרקסיסט, he's such a narcissist, הוא כל כך נרקסיסט, הוא אומר, אוקיי, המלך רוצה לכבד מישהו, זה בטח אני, it must be me, זה בטח אני, אוקיי? אז הוא חושב, הוא אומר, אוקיי, המלך, אם המלך רוצה לכבד מישהו, צריך, וזה פה רואים את הפנטזיות שלו, אוקיי? הוא כמעט הכי חשוב בעולם, אבל הוא רוצה להיות הכי חשוב בעולם. הוא אומר, צריך להביא לו בגדים של מלך, להביא לו את הכתר, the crown, את הכתר של המלך, ואת הסוס, the horse, של המלך, ולקחת איש מאוד מאוד חשוב, שהוא ייקח את הסוס בכל העיר, והוא יצעק, he will yell, הוא יצעק, ככה עושים למי שהמלך רוצה לכבד, to honor. אז המלך אומר, אוקיי, מצוין, יאללה, תעשה את כל זה למרדכי היהודי. עכשיו, אני חושבת שהמלך פה הוא קצת סדיסט, אוקיי? ואני חושבת שהוא מבין טוב מאוד מה המן חושב, אוקיי? אני לא יודעת, זה לא כתוב. anyway, המן הולך בכל העיר, מרדכי לובש את הבגדים ועולה, לא הכתר, not the crown, המלך לא רצה את הכתר. מרדכי לובש את כל הבגדים, הוא על הסוס, והמן צועק, ככה עושים למי שהמלך חפץ ביקרו, רוצה לכבד. והוא חוזר הביתה בשוק, הוא ממש ממש בבאסה, he is down. והוא מספר לאשתו, והוא מספר לכל החברים שלו, והם אומרים, חביבי, אם האדם הזה, מרדכי, הוא יהודי, ואתה התחלת ליפול, you started falling down, הפור עכשיו הולך ככה, זה הסוף שלך, סורי. זה ההתחלה של הסוף. אוקיי, לא חברים כל כך טובים. אז יום אחר כך המלך והמן יוצאים לשתות עם אסתר המלכה. והמלך שואל עוד פעם את אסתר, אוקיי, זה היום כבר שתי מסיבות. אומר, אסתר, מה את רוצה? אני רוצה לתת לך עד חצי מהמלכות, half the kingdom. מה את רוצה? ואסתר אומרת, המלך, הבקשה שלי היא הנפש שלי, it's my soul, וזה העם שלי, כי גם אני וגם העם שלי, אנחנו נמכרנו, we were sold, אנחנו נמכרנו להשמיד, להרוג ולאבד, to be complete annihilation. והיא אומרת, המלך, אם אנחנו היינו נמכרים, if we'd be sold לעבדים, to be
slaves, if we'd be sold to be slaves, אם היינו נמכרים לעבדים, זה היה בסדר, זה היה עוזר למלך, אבל פשוט רוצים להרוג אותי ואת העם שלי. והמלך אומר, מה? מי זה? מי האדם שרוצה לעשות כזה דבר? ואסתר אומרת, זה אדם ממש ממש רע, איש צר ואויב, an enemy, המן, הרע הזה. עכשיו, המן לא חלם שאסתר יהודייה, והוא נבעט זה, he was panicked, completely startled. והמלך כועס, angry, כועס כל כך, והוא יוצא, כי הוא כל כך כועס, והמן והוא הולך לאסתר, והוא רוצה להתחנן to beg, ואז המלך חוזר, והוא רואה את המן נופל על המיטה של אסתר, והוא אומר, אתה גם רוצה לקחת לי את המלכה בתוך הבית שלי? וכשהמן שומע את זה, הוא מבין שזהו, זה הסוף. ואז מגיע אחד מהעבדים, חרבונה, והוא אומר, הנה גם העץ, אתה רואה את העץ? זה העץ שהמן הכין, המן prepared בשביל מרדכי החשוב הזה שאתה כל כך אוהב. והמלך אומר, תלוהו עליו, hang him on that. ואז הם תולים, they hang המן, הם תולים את המן על העץ שהוא הכין למרדכי, והמלך לאט לאט קצת נרגע, a little bit calms down. אז המלך אחשוורוש נותן לאסתר את הבית של המן, וגם מרדכי בא אל הארמון, into the palace, והמלך מוריד את הטבעת, the ring שהוא נתן להמן, והוא נותן אותה למרדכי, ועכשיו מרדכי גר בבית של המן, זה היה בטח ארמון, palace, אבל עדיין היהודים ממש ממש בסכנה, כי עדיין זה שם. אז אסתר ממשיכה לבכות, to cry, והיא מתחננת, she begs, היא אומרת, בבקשה, תעזור לי, אני צריכה לעזור לעם שלי. ואז המלך אומר, מה את רוצה? מה את רוצה? והיא אומרת, המלך, בבקשה, תבטל, you should cancel, תבטל את כל הדבר הזה, את כל הספרים, the orders, של מה שהמן כתב, שאפשר להרוג את כל היהודים. איך אני יכולה לראות את זה, שהעם שלי ימות? אז המלך אומר, אוקיי, אסתר, אני נתתי לך את הבית של המן, ותלו אותו על העץ, he was hung on a tree. אבל אני לא יכול לעשות, אי אפשר. זה נחתם, it was sealed, זה נחתם בטבעת של המלך, אי אפשר לבטל, you can't cancel. אז תראי מה תעשו, תכתבו ספרים חדשים, אוקיי? write new orders, בסדר? תכתבו מה שאתם רוצים ותעשו מה שאתם רוצים, אוקיי? אז הם אומרים, אוקיי, אז הם קוראים לכל האנשים לכתוב ספרים חדשים, והם כותבים ככה. הם אומרים, היהודים יכולים לעמוד על נפשם. They could fight back, בסדר? וזה לא היה מותר, אבל עכשיו מותר. הם יכולים להרוג את כל חיל עם, every kind of army ומדינה, every kind of people, טף ונשים, babies and children, ושללם לבוז. מאוד מאוד קשה, and to take to loot their stuff. אוקיי? בסוף הם לא עשו את זה, אנחנו נראה. אז בסדר, אז הם מקבלים את האפשרות, the possibility, להילחם, to fight back. ואז הם שולחים את זה לכל המדינות, והיהודים פשוט בשוק, הם כל כך שמחים, ומרדכי לובש בגד של מלכות, וכתר ובגדים, וכולם כל כך שמחים. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, וכל מקום שמגיע הדברים של המלך, כולם שמחים ושותים, הרבה אנשים מפחדים עכשיו מהיהודים, והם נהיים יהודים, הם מתייהדים, they convert, כי הם מפחדים מה יקרה.
ואז מגיע היום, סוף סוף, ביום הזה, שהאנשים היו צריכים לבוא ליהודים. היהודים באים והם הורגים את כל האנשים שרוצים להרוג אותם, בסדר? ואף אחד לא יכול לעשות כלום, הם מאוד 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 חזקים. והם הורגים כל הערים, הם הורגים מאות אנשים בכל המקומות, ובשושן הם הרגו גם את כל הבנים של המן. אבל כתוב במגילה, כי זה מאוד מאוד אלים, very violent, אבל זה מעניין שכתוב במגילה, בביזה לא שלחו את ידם. They didn't loot. אפילו שהם היו יכולים, they didn't loot. אז המלך אומר לאסתר, אוקיי, הנה, הרגו 500 אנשים ותלו, and they hung 10 בנים של המן. מי יודע, who knows, מה עוד הם עשו בכל העולם, אנחנו לא יודעים, מה עוד את רוצה? אז אסתר אומרת, אני צריכה עוד יום אחד, בסדר? עוד יום אחד, אנחנו לא סיימנו, we didn't finish. אז עוד יום אחד של מלחמה, והם הרגו, הרגו עוד 300 אנשים, 300 אנשים בשושן, וכתוב, זה נורא מעניין, שכתוב בביזה לא שלחו את ידם, they did not loot, they did not touch any of the looting. אז בכל העולם היהודים הרגו, killed את האויבים, the enemies, וזה לקח יום אחד, ובשושן 2 ימים. ובסך הכל, all together, בכל העולם, היהודים הרגו 75,000. זה הרבה מאוד אנשים. 75,000 people, ועוד פעם כתוב, בביזה לא שלחו את ידם. They didn't touch any of the looting. אז זה מה שקרה. ואז הייתה מסיבה מאוד גדולה, והחליטו לעשות חג ביום הזה. ומה שמאוד מאוד מעניין זה שהחג יש 4 מצוות בחג, אוקיי? אז בחג צריך לקרוא את המגילה, to read the scroll, שזה מאוד מאוד הגיוני. לאכול אוכל טעים וגם לשתות, אנחנו יודעים. אבל עוד 2 דברים, אנחנו צריכים לתת מתנות לאביונים, זה to give money or food or something to the poor people, בסדר? מתנות לאביונים, אז לתת לעניים, to the poor people, וגם מה שקוראים לו משלוח מנות, to send food and yummy stuff to each other, to the friends. אז גם לתת לחברים אוכל וגם לתת לעניים. וכשחושבים על זה, מה הקשר? What's the relationship? מה הקשר? What's the connection? היה את כל הבלגן הזה וכל הדרמה, ועכשיו אנחנו צריכים לתת כסף לעניים ולתת אוכל אחד לשני, מתנות. מה זה? אז אני חושבת שזה מה שמרדכי וזה מה שאסתר רצו שאנחנו נזכור מכל הסיפור הזה. שבסוף אנחנו צריכים 2 דברים. אנחנו צריכים לדאוג לחלשים, to care for the poor people, for the weak people, לדאוג לחלשים ולהיות באחדות, to be together in unity. זה 2 הדברים החשובים, וזה באמת מה שקרה כשמרדכי ואסתר, כשהם עבדו ביחד, היא לקחה אחריות, she took responsibility, לעזור לכל האנשים, והם עבדו ביחד עם כל האנשים בשושן, וזאת הייתה הסיבה, that's what was the reason, זאת הייתה הסיבה שהם הצליחו. לא בגלל שהם היו חזקים, ולא בגלל שהם היו משהו אחר, היה להם כוח, רק בגלל שהם היו ביחד, והם דאגו אחד לשני, they cared for each other, ועזרו אחד לשני. ובאמת המגילה, the scroll, מסיימת ואומרת לנו שמרדכי הוא היה כל כך חשוב. הוא עכשיו היה האיש הכי חשוב בכל האימפריה, אבל מה כתוב? הוא היה דורש טוב לעמו,
He wanted good for his people, ודובר שלום, and he speaks peace לכל זרעות, to all of his offsprings. אז בסוף יש לנו שלום ויש לנו לדאוג לעם שלנו, וזה שני הדברים שהולכים ביחד. וזה הכוח שלנו מהיום, מעכשיו ולתמיד, לעזור אחד לשני ולא להתפתות, not to be tempted, להיות חזקים ולהילחם, ושהשם באמת יעזור לנו, שיהיה לנו פורים שמח עם בשורות טובות לנו ולכל העולם, שיבוא שלום, ושהאנשים הטובים שעוזרים ואכפת להם מהחלשים, הם יהיו חזקים והם יהיו מי שמחליט החלטות. ושיבוא משיח. תודה רבה לכולם, חג שמח לכולם ורק ברכות.